רוצה להזמין לבמה חברה שלי, יכולה עליה, קבלו את נסרין קדרי! אני פה. אלף ימים יעברו עד שהשקט אל חיי ישוב, ובינתיים בליבי תפילה לוחשת. גם אם הזמן לא ירפא את מה שעבר, כלום לא ישנה, ובתוכי עוד מתפללת אצלך הנחמה. חייתי אינתה חייתי אומלי, חייתי כל יום הוא נצח בשבילי. בשבילי בשביל להתקדם צריך גם רגל שמאל, זו הסיבה שתמיד הגעתי אצלך. כל יום הוא